בסייעתא דשמיא, נשתדל קצת לעסוק בפרשה שלנו, פרשת בעלותך. אנחנו קודם כל נמצאים בסמוך לחג השבועות, מאחריו, כידוע שהימים הללו הם ימים של רבים בן תחנון, ולמעשה הטעם שלהם, כמו שאמרו בגמרא בחגי י"ז עמוד א', שם אמר בלעזר אמר ביושעיה, מנין לעצת של התשלומים כל שבעה, שאמר בחג המצות, חג השבועות, חג הסוכות, מקיש חג השבועות לחג המצות. מה חג המצות? של התשלומים כל שבעה, אבל חג השבועות יש התשלומים כל שבעה. טעם זה כתבו הפוסקים ובגבר שולחן ערוך בקל"א בדברי הרמ"א, שם המנהג פשוט שלא פועל על פני חודש ניסן, לא בט' באב ולא ביום כיפורים אומר הרמ"א, ולא מתחילת ראש חודש סיוון עד אחר שבועות. בסימן תצ"ד סעיף ג' אומר הרמ"א שאינו מתחנון מתחילת ראש חודש סיוון עד ח' בו, דהיינו איסור חג. בכף החיים הביא שאר הכנסת הגדולה שהמנהג שלו לומר תחנון עד י"ג ושבוע עד י"ד, וכן כתבו על ירבה, פר חדש, מועד לכל חי, יפה ללב, ציינו את המנהג הזה, וכידוע הטעם שלא אומר תחנון מהטעם האמור שזה זמן שראוי להביא בו קורבן, כן, הקורבן חגיגה שהוא השלמה של כל 7 ימים, עד כדי כך שדעת החוק יעקב שיש אם לא בערך שהחיינו בליל שבועות או ביומיים לאחינו שנמצאים בגולה, אז יש לו גם לזה תשלומים כל 7. וחלקו על זה כל האחרונים לא הסכימו עם החוק יעקב שלעניין שהחיינו יהיה אפשר לברך כל 7. וגם היה איזה אצל הרב סינבר של הנביא בחשוקי חמד, שהיה איזה מעשה באחד בעל חנות תכשיטים שפרסם במודעה אצלו שמישהו לא הספיק לקנות תכשיטים לאשתו קודם החג, אז הוא יכול לקנות כל 7 גם אחרי חג השבועות. אז באו אליו, שאלו אותו מאיפה למד את החידוש הזה כמובן. אז הוא אמר להם שתשלומים של קורבן למעשה מוכר בדברי החתם סופר, שככה כותב הרב זילבר בחלק ז' סימן כ"ח, שלעניין שמחה אין תשלומים. זאת אומרת, זה לא נפקא מינה לדבר הזה. לשמח, תמיד צריך לשמח, אבל בגדרי מה שסידרו לנו רבותינו, לעניין שמחה זה דווקא בחג עצמו. אז ממילא הערת הימים מחייבת יותר לעמול בתורה, אם בחוקותיי תלכו, כמו שכבר הזכרנו קודם, שאחרי שקיבלנו את התורה תלכו ללכת עם המתנות ועשינו שמנקים ברכת מועדיך. זה לעסוק קצת באיזה מה שנאמר בסוף הפרשה, איך שמשה רבנו התפללה על מרים ויצעק משה לשם לאמור אינה רפנה לה, היא התפילה בקשת רחמים על החולה שם זה היה מרים. אמרו בגמרא ויש בספרי בבלקוט וגם גאון רבי אשר וייס בנחת אשר על הפרשה אמר בחסדה כל המבקש רחמים על חברו אין צריך להזכיר שמו. מאיפה למדנו? משה רבנו שמר אינה רפנה לה, ולכאורה לא הזכיר את שמה כמו שנראה קרא בפשטות. אז מציין הרב בנחת אשר להבין את השורש של המנהג הזה של תפילה על החולה. האם זה יש מצווה מיוחדת של להתיר רפואה, או זה בכלל מצווה תפילה כללית שיש, כי אנחנו יודעים חלוקת הראשונים בגדרי תפילה. דאורייתא דרבנן לדעת הרמב"ם ספר המצוות, מצווה עשה הם, אומר שציוונו לעובדו יתעלה, כבר נכפל ציווי זה פעמים, ואף על פי שזה הציווי גם כן מהציוויים הכוללים, זה ציווי כללי, ושבאנו בשורש הרביעי יש בו ייחוד שהוא ציווה בתפילה, ללשון ספרי לעובדו וזאת תפילה. וביד החזקה כתב מצוות עשה תתפלל בכל יום. הסברה של הרמב"ם בדבר הזה
כל יום יש בלחם משנה, בשם קריאת ספר, מביא מה כתוב, ועבדתם את השם אלוקיכם, ועבודה זה תפילה, או שעבדו בכל מקום זה תפילה. בספר של הפסוק כתוב, וברך את לחמך ואת מימיך. אז כמו שבלחם ומים אדם זקוק לזה מדי יום, אז ככה גם בתפילה אותו דבר. ככה זה נראה ככה למד הקריאת ספר, שזה דומיה פרנסה. הרב מביא שנראה בפשטות סברם, שבגלל שהתורה ציוותה על הדבר הזה, ולא כתבה בזה זמן על כוחר, שממילא המצווה היא כל יום. אחרת אין לזה הבנה. עכשיו, איפה למדנו את זה? שמע ועבדתם את השם אלוקיכם. נשמע למדו, עבודה זו תפילה. שמעו לעבודו בכל לבבכם. אומרים חכמי זו עבודה שבלב זו תפילה. ואילו הרמב"ן כתב להשיג על הרמב"ם, ואומר אין הסכמה בזה. למה? שכבר באו החכמים בגמרא שתפילה זה דרבנן. ככה אמרו פרק שלישי של ברכות, דף כ"א עמוד א', בעל קרי קורא קריאת שמע, הוא מברך על המזון לאחריו, והוא לא מתפלל. למה? בעל קרי. אז ודווקא קריאת שמע ברכת המזון זו דאורייתא, אז כן חייבו, בתפילה דרבנן לא. אבל אומר שבכלל העבודה שילמוד תורה ונתפלל אליו בעת הצרות ותהיינה עינינו וליבנו אליו לבדו כי אין עבדים על יד אדוניהם. כן? שיטת הרמב"ן, מתי יש חיות תפילה מהתורה? זה בעת צרה. כמו שכתוב, כי תבואו מלחמה בארציכם, על הצער הצורר אתכם, וערערתם בחצוצרות, ונזכרתם לפני השם אלוקיכם. זה מצווה על כל צרה וצרה שתבוא על הציבור, לצעוק לפניו בתפילה בתורה. וגם לטעם סמירות תפילה לעניין של החצוצרות. כן, וזה נאמר בצרת ציבור. אבל אומר הרמב"ן, אף על פי שכתב בצרת ציבור, ומצווה על כל צרה וצרה שתבוא על הציבור, לצעוק לפניו בתפילה בתרועה. וזה טעם הסמיכות. עכשיו, ספר החסידים, באות תשנ"ג, הוא כותב בעניין המצווה להתפלל על החולים, הוא אומר, יש מתפלל על אחרים ונענה על עצמו, ויש על עצמו ולא נענה. אבל מפני, כן, אז יש מתפלל על אחרים ונענה, ועל עצמו לא נענה. זאת אומרת שכאילו התפלל על מישהו, המישהו נהיה בריא, אבל הוא, התפילה על עצמו לא הועילה. אבל מפני שישראל ערבים זה לזה, וכך כשצער בעל אחד, חייבים כולם להצטער ולהתפלל. כמו שנאמר בתהילים ל"ה, ואני באחלותם לבושי שק. ואומר עוד דוד, ותפילתי על חכי תשוב. אם לא היה חוטא, אם לא היה מתפלל, ניקח חוטא. גם אנוכי חלילה לי, כמו שכתוב בשמואל א', פרק י"ב, חלילה לי מחתו להשם מחדול להתפלל בעדכם. זאת אומרת שזה חובה, להתפלל על החולים. כן. עכשיו, זה מה הטעם? דין ערבות. כן, שכולם ערבים, כל ישראל ערבים זה לזה, כמו שדיברנו שיעור קודם. עכשיו, ממשיך הספר החסידים ואומר, ודווקא כשנשמעים אליו שערי סמוך והוריתי אתכם, והוריתי אותם בדרך הטובה והישרה, ותברכו את השם ועבדתם אותו באמת. זאת אומרת, שהרי זה נאמר שם על הנביא שמתפלל אצל שמואל. אז שכתוב שם, הכירו את השם ועבדתם אותו באמת. כאילו הנביא שבא לבקש רחמים על החולים או על מי שמצטער, הוא צריך אומר לה כזה ברור, בוא נשאר עולם, תשמע, הם שמעו לי למה שהוריתי אותם, לעשות רצונך, אז גם אתה תעשה חפצי להושיע אותם. עשיתי ככל אשר ציוויתני, שיב מעון קודשך מן השם וברך את וברך. כמו שכתוב בזה, אז אותו דבר. אם אני עשיתי מכאן, למדנו שאדם הולך לחכם שיבקש עליו רחמים, כמו שאומר כמן, אז הוא צריך לפשפש במעשיו, לבקש מהחכם עצה והדרכה איך לנהוג בעבודת השם, שמתוך כך תחול הברכה והתפילה תועיל. כן, כמו שאמר שמואל, שבגלל שהוריתי אותם, אז ראוי שתשמע לתפילתי. עכשיו, הרמב"ם בהלכות
אבל, פרק י"ד הלכה ו', כתב שמה, הנכנס לבקר את החולה. לא יושב לו על גבי מיטה, ולא על גבי כיסא, לא על גבי ספסל, לא על גבי מקום גבוה ולא מעל מרשותיו, אלא מתעטב ויושב למטה מרשותיו, הקרוב מבקש עליו רחמים ויוצא. זה נמצא בשולחן ערוך ביורה דעה, של"ה סעיף ד'. כן? עכשיו אומר, שם אומר, הם מבקרים את החולה בשעות שעות ראשונות של היום, מפני שכל חולה מקל, חולה בבוקר. למעשה האחרונים כתבו שהיום לא נוהגים בזמנים הללו. מבקרים כל היום, ובפרט אם יודע שלא יוכל לבקר אליו בשעות האלה. אומר ולא יחוש, לבקש עליו רחמים. ולא בשלוש שעות האחרונות של היום, שאז מכביד עליו חוליו, והתייאש מלבקש עליו רחמים. אז שוב אנחנו רואים הדגש במצוות ביקור חולים, בקשת רחמים. וגם הרמ"א כותב מפורש, שכל שביקר ולא ביקש עליו רחמים, לא קיים המצווה. וזה תוכחה גדולה לאנשים שלפעמים הולכים מרחקים בשביל ביקור חולים ומשקיעים הון בשביל הדבר הזה, אבל לפעמים מפסידים את עיקר המצווה שמבקשים עליו רחמים. כך כותב הרמב"ן בתורת האדם, שער מחוש, שמעינן מאחה ביקור חולים כדי שיכבדו וירבצו לפניו ויעשו לו צרכים הצרכים לחוליו, נמצא נחת רוח עם חבריו, ועוד כדי שיכוון דעתו לרחמים ויבקש עליו. זאת אומרת, זה שהוא הולך לבקר את החולה כדי לבקש עליו רחמים, כמו שכתוב בתניא, תמת המקרא צריך להודיע צערו לרבים ורבים מבקשים עליו רחמים. אז לכן אומר הרמב"ן שאם ביקר את החולה ולא ביקש עליו רחמים לא קיים המצווה. אז ממילא ככה אומר שנראה שברפואה שלמה זה לא מספיק כדי חובת תפילה, אלא ממש צריך להתיר בלבבו ולברך אותו ולהתפלל עליו לפני הקדוש ברוך הוא. כשאני יוצא שם נראה כמה עובדות של צדיקים איך היו מבקשים רחמים על החולים. גם אז בדברי הטור ככה נראה מוכח שעיקר מצוות ביקור חולים זה בקשת רחמים. הוא כתב, מצווה גדולה היא לבקר, שמתוך כך יבקש עליו רחמים ונמצא כאילו מחיה אותו. זה הלשון של הטור. אז זה למדנו שזה לא רק זה מחלקי המצווה, אלא זה אפשר לומר שזה עיקרה של המצווה של ביקור חולים. עכשיו, זה אז זה שהוא הולך לבקר את החולה ולהתפלל עליו דווקא כשהוא רואה אותו, אז אומר הרמב"ן שיכוון דעתו לרחמים ובקש עליו, כמו שכתוב תמת המקרא, צריך להודיע צערו לרבים ורבים מבקשים רחם עליו. זאת אומרת, כשהוא אצל מיטת חוליו אז יחמו רחמיו יותר. זה אנחנו לומדים כאילו יש פה את הרגשת הלב יותר גדולה כאשר הוא נמצא אצל החולה. חתם סופר מביא טעם נוסף על פי בגמרא בנדרים למתת, שאומר על כל שאינו מבקר את החולה כאילו שופר דמים. והמכוון בזה, הרי לפי שידענו שמתפלל על החולה יש לו לזכור שמו ושם אמו, כן, וזה שם אמו, אז יש על פי בגמרא בשבת ס"ו, שמה אמר אביי, אמרה לי אם כל ממנייני בשמה דימה. זאת אומרת, עד שמפרש כל החישות ושכופלים אותם 3 פעמים, אז מזכירים את שם האמא. והמהרש"ל אומר שאומרים פלונית בן פלונית כי מכירים את האמא יותר מהאביו. כי הבן איש חי זה בן עובדיה שאומר בן יהודה על הגמרא שהזכיר את הדבר הזה, ויש בזה צד גנאי לאבא, כאילו עושים את האבא ספק, ההוא פלוני בן פלונית זה בטוח, אני לא מזכיר את האבא כי לך תדע מי זה האבא. אז זה גנאי, אבל יש טעם מפורש בזוהר לך לך, שם כתוב והושיע לבן אמתך, שכל הבקשה של דוד המלך היה שהתשועה תהיה בזכות מזכיר את שם האמא שבן אמתך, אבל לא מטעם שזה ודאי ויש בזה צד זלזול, אלא ככה סדר התפילה. אז למעשה אז כתוב ככה
אמר בחסדה, כל המבקש רחמים על חברו, ברכות למדלת, אין צריך להזכיר שמו, שנאמר, אל נא רפנה לה, ולא כמדקר שמי דמרים. זה אמרנו. האמת שבליקוטי מוהר"ן בסוף פרשת בראשית, הוא אומר שבתיבות רפנה, אז שאמר משה רבנו, זה גמטריה מרים ויוכבד, אז זה שכן הזכיר את שמה, בשם אמא, רק רמז את זה, כך כתב את זה גם בדגל מחנה אפרים. אבל, אז ממשיך החתם סופר ואומר, אז למה יש עניין לבוא לבקר את החולים? כי הרימה אומר באורח חיים סימן ק"ט בשם המהרי"ל, שמתי לא צריך להזכיר שמו של החולה, כמו שעשה משה רבנו, אין רפן עלה, ופשטות לא הזכיר את שמו, אם לא הרמז הזה. זה כשמתפעל בפניו, אבל כשלא בפניו הוא צריך להזכיר את שמו. ואמרו מקובלים, יותר טוב שלא להזכיר את שמו. למה? כי כשמזכיר את שמו, הוא מעורר מידת הדין, כי במצב שלו זה מצב של דין, עובדה שהוא חולה. ועכשיו, שצריך להזכיר את שמו, אז כאילו הדין נופל עליו, אז לכן עדיף לא להזכיר את שמו, וכדי לא להזכיר את שמו, צריך להיות אצלו כדי שהתפילה תועיל. אז לכן, על פי זה מסביר, מה שאמרו, כל שאינו מבקר את החולה, כאילו שופר דמים. למה שופר דמים? כי בגלל שהוא לא בא אצלו, צריך להזכיר את שמו. ברגע שהוא מזכיר את שמו, באים המקטרגים, והם מחפשים איזה חובות, איזה קטרוגים עליו, אז לכן זה כאילו נראה שופר דמים. גם אמרו יפה תפילת החולה בראשית רבה, פרשת נ"ג, אות י"ד, יותר מתפילת אחרים עליו והיא קרובה להתקבל. זה אמרו בברכות עמודת אין חרוש מתיר עצמו בבית האסורים. אז למעשה, מה זה הדבר הזה אין חרוש מתיר עצמו בבית האסורים? הרי אנחנו יודעים שלגבי תפילה זה תפילה. מה זה אין חרוש מתיר עצמו בבית האסורים? האדם שנמצא במצב הזה הוא לא כאילו אסור בבית הסוהר, אלא זה בקשת רחמים. אבל על פי הראם, בראשית כ"א, שאומר שגם לגבי תפילת חולה, כיוון שלפעמים המצב שלו שהוא לא יכול לכוון כראוי, כי הוא לא מורכז, הוא בעל איסורים, אז התפילה שלו לא נשמעת, לכן צריך שהאחרים יבקשו עליו רחמים. אם כי שהאדם צריך להתפעל על עצמו, לפעמים יותר נוכל להתקבל, אבל זה כשהוא מורכז, אבל אם לא מורכז זה בעיה. עכשיו, בספר חסידים שם באותו סימן, תשנ"ג, אז אומר גם לפעמים לגבי תפילה, מצינו שאין חבש על עצמו, מתיר עצמו בית האסורים, הוא אומר, יש שמתפעל על אחרים ונענה, על עצמו לא נענה. הרי אמרו בכמה צד ג' כל נתפעל על אחרים, אז גם חפצו נעשה. כמו שאברהם התפעל בעד אבימלך, וראינו בתל עת שרה, וכתיב והשם שבת שיבות איוב, מתפעל בעד רעהו. אז איך הוא אומר שנתפעל על אחרים והוא עצמו לא נענה? אלא אומר, ראינו אצל רבי חייא שהוא לא לקם פשטן בארץ ישראל, מי שעלה רבי חייא, זאת אומרת שהוא התפלל על הדבר הזה, אבל פשטנו הוא כן לקם. אבל בצורת רבי חייא, הפשטן של הערים לא לקם. לא, הוא התפלל על אחרים, תפילה נשמעה, על עצמו לא הועיל. למה? אז הוא אומר, מפני שאין חרוש בבתי עצמו בבית האסורים, גם בדבר הזה. אז עכשיו, אז זה צריך להבין, הרי אם התפילה היא, זה לא שאדם כאילו נמצא זה לא דרך שהוא עכשיו, הוא נמצא, הוא הולך לפנות לשלטון, כי שתירו אותם בבית האסורים, הוא מבקש רחמים. אז למה לא תועיל תפילת החולה על עצמו? אז יש במהר"ל שכתב בזה בגור אריה, פרשת וירא. הוא אומר שהראם הקשה בזה, למה רבי יוחנן לא הקים את עצמו? אמרו אנחנו שמותיר עצמו בבית האסורים. אז אמרנו בגלל שלא מכוון. בגלל שלא מכוון, אם הוא לא צלול או יש לו איסורים קשים, אז זה מובן. אבל אם הוא מכוון, אבל אם החולה מכוון, עוד יותר טוב. גדולה תפילת החולה על עצמו יותר מאחרים. אז וגם לא שאלה להגיד את זה סתם
לגבי תפילה, כי מתפלל לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא שמתיר אותו, לא זה אסורים. אז הוא אומר, גם יש בירושלמי מעשר שני, כן? דווקא בג' עמוד ב', כתוב שמעו אלי אביר אלי וחוקים מצדקה. אז רבי אבו אמר שחלקו בזה רבי יוחנן ורבי שמעון בן לקיש. אחד אמר שכל בעולם באים בצדקה ואלו באים בזרוע. זאת אומרת, אותם אלה אביר אלי צדיקים שלא צריכים לבקש רחמים, אלא גוזרים, באים בזרוע, לא צריכים הרבה זכויות כדי שישמעו להם. אחד אמר שכל טובות ונחמות הבאות לעולם בזכותן הן, אבל הם לא נהנים מהם. זאת אומרת כלום. זאת אומרת, יש צדיקים שבאמת משפיעים לאחרים טובה, אבל הם לעצמם, הם לא עוזרים. כמו שמור זוטרא, כלומר אומרת שמצלה על אחרים מתענה, ועל עצמו לא מתענה. אז זאת אומרת, טוב, פה אתה יכול לפרש, על עצמו לא מתענה, בגלל שהוא לא צריך לזה. עכשיו, יש בבטר קט"ז, דרש רבי פנחס ברחמה, כל שיש לו חולה בתור ביתו, ילך אצל חכם ובקש עליו רחמים. אז זאת אומרת, אז לא מספיק תפילת חולה על עצמו, אלא צריך ללכת אצל חכם שיעתיר עליו ברחמים. והרמ"א כתב את זה שם בשלמדי סעיף י', כן? הוא מביא את זה בשומרים, שמי שיש לו חולה בתור ביתו, אצל חכם שבעיר בקש עליו רחמים. עכשיו, אז למה הביא את זה בשומרים? אפשר לומר שכל מקום שהוא שלא זה הרי ידוע ככה בבית יוסף, כל מקום שאין לו דבר שנאמר בגמרא שתפסו ממנו עמודי העולם, הרי"ף והרמב"ם שהעתיקו את זה, אז אחרי הביא את זה בתורת יש אומרים. המאירי כתב בזה שלעולם יהיה ליבו של אדם בטוח שתפילה כשהיא נעשית כתקנה מבטלת את הגזרה. ומי שלא צער או חולה בתוך ביתו או אחד מן הצרות ילך אצל חכם וילמוד ממנו דרכי תפילות ויבקש רחמים. זאת אומרת שהעניין של ללכת אצל חכם זה שהחכם ידריך אותו איך להתפלל. דרכי תפילות ובקש רחמים. זה מופלא, כן? זה לא פשוט שבקש החכם עצמו רחמים, אלא שילמד אותו, ככה מסביר המאירי. אז עכשיו, גם הרמב"ם זה שהוא לא כתב את הממרה הזאת, יש רבי פנחס ברחמה, ואפשר לומר שזה לא נאמר כהלכה פסוקה, אלא רק מידת חסידות, והרמב"ם לא מציין מידת חסידות כמו שבדין הזה של הידור מצווה עד שליש, כן, גם זה לא הזכיר. אז דבר שהוא בגדר שמידת חסידות, אז לכן לא הזכיר גם את הממרה הזאת. אבל עמיוקי יוסף כן כתב, במנהג בצרפת, שכל מי שיש לו חולה בתוך ביתו, מבקש פני הרב, התופס ישיבה, שיברך אותו. אז זאת אומרת שהיה עניין כן לבקש ברכת רב, אבל זה נקרא תופס ישיבה, ואדרבה בגלל שיש לו זכות, אבל גם הוא בעצמו צריך להשתדל בדבר הזה. גם החולה בעצמו צריך להשתדל לבקש רחמים על עצמו. היה מעשה בזלצ'וב, כן, שבזה חולה שיש בו סכנה, ביקש שיכתבו איזה פתקה עבורו, כן, ויעבירו את הפתקה הזאת, יגידו את שמו ושם אמו, ויעבירו את זה בשבת לשר שלום מבלזה, האדמו"ר. הוא שהה בעיר ברוד. ושאלו את המורה צדק אז באותה עיירה, אז הוא ביקש שעשו את זה על ידי עקום, על ידי שליח גוי. כיוון שזה רק קיצור השבות, אז צורך החולי, אז הוא התיר את זה. וכשזה שמע את זה, רבי שלמה קלוגר יצא חוצץ
נגד אותו החכם הזה, פסל אותו מלאורות עד סוף ימיו, כך כתב בספרו בחרת בחיים, סימן פ"ז. אחר כך גם נצטרף איתו השואל ומשיב, כן? למה? מפני שזה לא רפואה בדוקה. אם היה רפואה בדוקה, אז הנה חינם מפני פיקוח הנפש מתירים. אבל דבר שהוא סגולי, אז דעת הרמב"ם, לא חלים שבת בשביל דבר שהוא סגולי. אם כי הרשב"א והרמב"ן חלקו והתירו גם בדבר שהוא סגולי. אבל זה דווקא איפה שזה התמחי גברה, התמחי כמניעה, שזה דבר שהוא ידוע. גם בתחת דביר הביא את זה כף החיים, סימן ש"ו, באחד שביקש לשלוח מכתב לאחיו שיתיר עליו רחמים, שיעשה איזה מניין, לבקש מהרבנים שיעשו לו איזה. אז הוא אומר כן, התיר פתח דביר, אומר אין בזה נדנוד איסור. אז אולי התיר שמה שבגלל עיתוב ודעת הדחולה. אז וגם בחידה, בכמה מקומות, בכוסף ש"א, יורדי ארץ צדיק, החיים שאל, גם בסימן ל"ח, כיסא רחמים, פרקת מצוות סופרים, הוא גם כן כתב שיש שהרי, אנחנו יודעים במסורת שרבנו פרץ מבעלי התוספות, כתב קמיע בשבת עבור אישה מקשה ללד, גם הרמ"א התיר את זה, כן, אבל זה אמרנו, זה איפשהו, זה נהיה כאילו תמחי גברה ותמחי קמיע. גם הביא המנחת שבת, סימן פ"ד בשם המהרש"ם, שהיה מעשה ברב אחד שהתיר גם כן לכתוב פתק ולשלוח אותו לצדיק, כן? ואז הוא מספר שהגיע הפתק הזה לשר שלום מבלזה, הוא מאוד התרעם, הוא אומר, עכשיו ככה שלחו את זה בשבת, אם ככה אני חייב לפעול רפואה שלמה שלא מות החולה, כי אם אני לא אפעל, אז כאילו נמצא שחללו שבת על חינם. אבל זה גם קשה, זה צריך להבין, הרי למעשה הם השתדלו, אז מה זה משנה אם הועיל או לא הועיל, אבל הם עשו את ההשתדלות. אבל לא רוצה כאילו רק מטעם להוכיח שזה לא יהיה רפואה סגולית שהיא לא מוחזקת, אלא זה רפואה שהיא ודאית. כן, וגם חתם סופר בממצאי ק"ד הסביר את מה שאמרו תוספות שאליהו, שהרי כשהוא נטמא לכהן, נטמא טומאת הכהנים, שהוא הלך להחיות בן הצרפית, איך הוא עשה את זה? הרי אליהו כהן ובן הצרפית מת, אסור לכהן לטמאות, אבל בגלל שהוא היה בטוח שהוא יחיה אותו, אז הותר הדבר. זאת אומרת, איפה שזה ודאי, אז כן מותר להשתמש ברפואה סגולית, אבל במקומות שזה כמו בדור חלש וכיוצא, שאין הדבר הזה מוכרח, אז גם לא חלים שבת בעבור הדבר הזה. יש בהר"ן, הר"ן בן דרים, דף מ' עמוד ב', אומר פעמים שתאר בקשר עמים על חולה שימות, כגון שמצטער חולה בחוליו הרבה ואפשר לו שיחיה, כמו שאמרו בכתובות ק"ד, שם נאמר שהשפחה של רבי, כן, היא ראתה שמצטער, הוא נכנס הרבה לבית הכיסא, מניח תפילין חולץ, והיו מתפללים עליו, מבקשים עליו רחמים. אז היא אמרה, היא רצון שיחרופו העליונים את התחתונים. זאת אומרת, שימות רבי. ובאמת, התפילה שלה פעלה. אז, אבל החכמים ששמה, הם לא הפסיקו להתפלל עליו, לא הפסיקו להתפלל על רבי. אז מזה למד הר"ן, שמותר לפעמים להתפלל שימות החולה. אז זה דבר מפליא. למה? למה לא למד ממה שעשו חכמים? החכמים התפללו שיחיה, מה למדו מהשפחה של רבי? אלא ההסבר הוא שהשפחה של רבי היא ראתה מה שעובר רבי. הם התפללו בית מדרש, אז זה משהו אחר. אז
אז יוצא מדבר הר"ן שכן, שיש פעמים שמצווה להתפלל שימות, אם הוא בצער כל כך גדול. וגם יש במציאה פ"ד, עמוד א', על כשנפטר ריש לקיש, רבי יוחנן מצטער עד שיצא מדעתו, התפללו עליו חכמים והוא נפטר. אז הנה גם כן ראיה שפעמים שמתפללים על חולה שימות. אז, אבל אפשר שאצלו זה באמת היה לו צער על אובדן התורה, שבגלל זה נבחר מוות מחיים במקרה הזה, כן? אז זה מקרה מיוחד, אבל סתם מקרה רגיל צריך ברור אם היה הדבר הזה מותר. אם כי ערוך השולחן ציין את זה להלכה בדברי הר"ן. מנחת אשר הוא אומר שכביכול לא היה לערוך השולחן להביא את זה להלכה, כיוון שהראש נזחק בפירוש דברי הגמרא ולא היה נוח לו מפירוש הר"ן. אבל רבנו עובדיה בחזון עובדיה הוא כידע שם הטובה עליו ציין כמה וכמה פוסקים שציינו לדברי הר"ן והסיק שכן אנחנו נוקטים את זה, כן אנחנו נוקטים אותו להלכה, את דברי הר"ן, כמובן בעת הצורך, לא במקרה לא במקרים הרגילים, אלא רק כשזה מפליג בחולי והוא באמת בצער ולא רואים פתרון אחר, אז אפשר להתפלל שהחולה ימות והקדוש ברוך הוא הטוב בעיניו יעשה. אבל זה בד בבד עם זה שאלה שבאים לטפל בחולה הם טורחים ברפואתו, זאת אומרת הם מטפלים בו, הם לא רק איזה, מצד אחד הם מטפלים בו, עושים כל שבכוחם להועיל לחולה. מצד שני שאומרים שכבר הרופאים לא נותנים לו שום סיכוי והוא רק סובל ומתייסר, אז מצד שני בלל ולחש שימות, כן, כדי שילקל מעליו את הצער כמו שראינו. עכשיו, וגם כתוב הרי בגמרא בנדרים מהם שכל המבקר את החולה גורם לו שיחיה, כל שאינו מבקר את החולה אין מבקש עליו רחמים, לא שיחיה ולא שימות. זה הלשון בגמרא. אבל פי זה הר"ן אמר את הדבר הזה, שכאילו שאינו מבקר, אז אינו צריך לומר שאינו מועיל לו לחיות, אלא אפילו ענה קטנה שמיתה אינו מענהו, שיכל כאילו להתפלל עליו אפילו שימות, כמה מפרש שזה הר"ן. ויש גם בשאילתות, פרשת אחרי, אומר כאשר אדם הולך לבקר את החולה ורואה אותו שוב בצער, אז מבקש עליו רחמים שימות. אז השאלת שלום, אמר שזו דעתו כמו הר"ן, אם כי שהעמק שלה פרש זה כיוון אחר, גם מדרש תלפיות הביא את זה לדברי הר"ן, שבאדם שהוא חולה, גם הרב אוירבך בן חד שלמה חלק א' הביא, ודאי שצריך להשתדל בהצלת נפשות וגם חלל עליו שבת על אותו חולה, אבל במקרה שמגיעים למצב כזה, אז הנה חינמי יש בין שני הלכות הרב קליין הביא להקשות, שהקשה לו למעשה הרב אלברשטם ומשה אלברשטם, בדבר משה אומר למה הר"ן לא הביא ראייה מהגמרא של רבי יוחנן במציאה פ"ד שהתפללו עליו שיפטר, כן, אז שיש זה בקושייה, אבל גם שבט הלוי הביא דברי הר"ן, אומר שכן, נבגים גם את הקושייה של דברי משה, וכתב על זה שיש לדחות שהוא נשתתה לגבי אדם גדול כרבי יוחנן, ועוד שני רבי יוחנן שכל התורה נתפרשה על ידו, אז באמת ניחא לו שימות ולא שיהיה כשוטה חס ושלום, שזה אדם מיוחד, אז לא לומדים מרבי יוחנן. גם רבי חיים פלאג'י בחיקיקי לב הוא כותב אותה איזו אישה אחת שהייתה סובלת בהודעה סוף סימן נון, הוא אומר שסובלת איסורים קשים והרופאים כבר לא נתנו לה תקווה, אז הוא אומר
למשפחה שלה כדאי לא שלא יתפלו עליה שתמות, כי יש להם נגיעה בדבר, וזה קשה לה, או זה קשה להם. אבל האחרים כן יכולים להתפלל שהיא תמות, כי הם רואים שהיא בצער. ועל זה הרב כותב שלא נראה לחלק בין קרובים לחוקים, אין לנו לגזור גזרות מדעתנו, אלא אפילו הקרובים יכולים להתפלל שאדם שימות במקרים כאלה שהם זה. עד כדי כך שספר גם יש בירושלמי שרב עדה בר אבא נולד לו בן אחד, וכשמלו אותו נעשה פצוע דקה, אז הוא התענה עליו והוא מת. אז עכשיו לכאורה זה מה נאמר? במאור ישראל הוא מסביר, הרי אמרו בברכות י' שאפילו חייב אדם מונחת על צווארו של אדם על נמנע עצמו מן הרחמים, אז למה נתפלל שימות? אז אומר, זה צריך לומר, זה שונה, חולה בידי שמיים שהרופאים עליו על פי טבע שאין לו תקווה, אין לו כל סיכוי לחיות, והוא מתפתל מהאיסורים, ולכן לא מזכירים מעשה ניסים. אם זה רואים שזה באמת ככה, אז הולכים לפי הטבע. היה גם, יש באלקוט, פרשת עקב, גם בשלה, או שתתקום ג', היה מעשה אישה אחת שהזקינה מאוד, והיא באה לפני רבי יוסי בן חלפתא. כן, אמרה לו, רבי, זקנתי יותר מדי, ועכשיו החיים שלי חיים של ניבול, לא טעם, לא מאכל ולא משתה. אני מבקש להיפטר מן העולם. אמר לה, רגע, איך הארכת ימים כל כך? אמר לו, אני למודע שאפילו יש לי דבר חביב עליי, אני מניחה אותו משכנת לבית הכנסת בכל יום. אז אמר לה, תמני עצמו בבית הכנסת 3 ימים, זה אחר זה, היא הלכה עשתה כן, ביום שישי חלתה ומתה. אז הנה אנחנו רואים שכן, הוא יעץ לה עצה שהיא תגרום לה למיתה, כי בצער, אם כי אצל אליעזר, הוא רצה לומר שאין לתפוס דברי הר"ן אלא להלכה, והרב כתב לחלוק עליו והשיג עליו כבר בספר אוהל יששכר, אם זה כשהוא רצה לתרץ, אבל הרב כותב עליו ירד להציל ולא הציל מבחינת כבוד תורתו. עכשיו אבל, וגם מה שהקשה רציס אליעזר, הלא אמרו בפרק ד' לאבות, יפה שעה אחת בתשובה מעשים טובים, בעולם זה יותר מכל חיי העולם הבא. אז מה תן לו כאילו שזה, אז לא אמרו את זה באדם שהוא סובל איסורים, כן? באדם שהוא סובל איסורים, אז לא אמרו, גם ראינו בתענית כ"ג, חוני המעגל, שהוא ישן שנים רבות, כשהוא קם לא האמינו לו שהוא חונה מעגל, לא כיבדו כראוי, חד שדעתה, וביקש רחמים ונפטר. כן, גם אליהו הנביא, שאימה עליו איזבל, הרשעה להמיתו, אז הוא שאל נפשו למות, אמר ככה את נפשי, כי טוב מותי מחיי. גם יונה הנביא אמר את זה, אז פעמים שכן הדבר הזה מותר. הנה, הגדול הוא שרבנו עובדיה בעצמו, כשראה שהוא לא מסוגל ללמוד תורה, באחרית ימיו עם השבר שלו בעמוד שדרה, אז הוא אמר, אם אני לא יכול ללמוד תורה, למה לי חיים? ככה אמר, הייתי את זה בבנו, מרן הרש"ל, בבנו יצחק, שמח בבטוב. ולא רק זה, גם כתב בילקוט יוסף, שהוא היה נוכח שבאחד מהגבירים בז'נבה, שביקשו מהרב, שיש איזה אחד שהוא נעשה צמח כבר 5 שנים, שהרופאים לא מוצאים ממנו שום תקווה, ואשתו צעירה, הגונה, ומחפשים פתרון. אז הוא ביקש שיבואו 10 אברכים, חזון עובדיה, והלך איתם לבית החולים, כן? ואמרו כמה פסוקים, יש סדר לזה, הוא בא בלשון חכמים לרב בן איש חי. הקיפו את המיטה, ולא עבר זמן קצר, והוא נפטר, והתירו את האישה הזאת מהגינותה. אז נוהגים את זה למעשה במקומות שיש באמת שרואים בדבר
צורך. עכשיו, למעשה, אז בעניין התפילה, אז כותב קודם כל בחזון עובדיה. אומר שעצם העניין של מצוות ביקור חולים, כן, שלבקש רחמים על החולם, שהחיה זה, יש הבדל עצום בין אדם שרק שומע מרחוק לבין שאדם בא בפועל, כן? כאן יש עניין של לבקר בפועל, צבא בו יותר בשלוחו ולבוא ולבקש על הרחמים. למה? כשאדם בא, א' הוא רואה מה המצב שלו, מה שיכול לטפל, נותן עצה. גם שרואים אותו הרופאים, בפרט אם הוא אדם נכבד, אז נרתעים, אז רואים שיש לו דואגים, אז משתדלים יותר בעבורו. הרי אמרו שם על רבי עקיבא שהוא אחד התלמידים שלו חלה והוא נכנס לבקר אותו, בגלל שהוא טיטה את המקום שהיה שם, אז הוא גרם לו לחיות. כשהוא יצא, אז אמר לו רבי חייתני. אז אמר רבי עקיבא כשהוא יצא ודרש, כל מי שלא מבקר את החולה כאילו שופך דמים, כי זה אדם פעמים רואה את המקום מעופש, או פתאום כשהרופאים לא דואגים, לא אמרו איזה מילה, לא אמרו איזה דבר, שאדם בפועל, אז זה ודאי שזה שונה לגמרי. אבל כבר הקדמנו לומר שעיקר המצווה הזאת של ביקור חולים היא תלויה גם כן בבקשת רחמים על החולה, כן, שמי לא מבקש על רחמים, כמו שכתב כבר הרמב"ן, לא קיים את המצווה. אז עכשיו, כשהוא נמצא בפני החולה, הוא לא מזכיר את שמו, אין הרפן עלה, כמו שראינו ברות למדלת, אבל כשלא בפניו צריך להזכיר אותו בשם אמו, כן, פלוני בן פלונית. וכבר אמרנו שזה המקור שלו בזוהר. בזוהר לך לך דף פ"ד. יש בתורה לשמה, הוא אמר טעם אחר, שבגלל למה מזכירים שם האמא? כי על האמא אין קטרוגים כמו שהזכירו את האבא, כי על האמא אין עוון ביטול תורה. אצל האבא יש עוון ביטול תורה, וזה עוון החמור, אז אל תזכיר אותו. אבל הטעם, כמו שאמרנו, זה כתוב את זה בזוהר שהושיע לבן אמתיך, מזכירים אותו בדווקא. עכשיו, כשהוא מזכיר, אומר חידה, שזה בסימן הרשמם, בהלכות כיבוד אב ואם, אם הוא רוצה לבקש רחמים על אביו, לא יתאר אותו בתואר כבוד. לא יגיד, אז יגיד אבא מרי וזה, רק אבי פלוני. למה? אין גבות לפני המקום. כי ראינו שאפילו שלמה שהוא התפלל, דוד אבי. אוריה, כשהוא אמר אדוני יואב, זאת אומרת הזכיר אדוני בפני מלך, אז הוא מתחייב מיטה, כן? וזה סיבב לו דוד כל העניין הזה של המיטה. אז כשאתה אומר אדוני בפני הקדוש ברוך הוא שהוא מלך, אז זה דבר שהוא לא טוב. יגיד אבי. גם רבי, לא תאר אותו לרב שלא יגיד הרב הגאון וכולי, אלא רבי וזהו, כדי שלא יעורר עליו איזה קטרוג. אין מצד המתפלל ואין מצד מי שמבקש עליו רחמים. עכשיו, יש פשוט נחלת שבעה, סימן ל"ט, הוא אומר שגם אם החולה הוא מחוץ לעיר, אפילו מחוץ לתחום שבת, עושים לו מי שברך. כן, לא חושבים שמה הוא מת, מפני שאנחנו תולים שיש לו חזקת חיים. גם ברשות תמים דעים, ובאים מתפללים על החולה בדמעות, אז זה לא צריך שום דבר של רחמים, זה ישר עולה, התפילה הזאת מקובלת לפני הקדוש ברוך הוא. גם כשהוא מבקש רחמים על החולה, בסוף ישתף את הציבור עמו ויאמר שהוא ישלח רפואה שלמה תוך כל חולה עמו ישראל, כמו שאמרו בשבת י"ב, שלשתף, וגם בברכות למד, להשתף איניש נפשי בידי ציבורה. כי על ידי זה התפילה נשמע, זה פסק גם כן, סימן של"ה, סעיף ו'. וגם אם החולה הזה מטופל, נגיד אצל רופאים, ונמצא בבית הרפואה, גם טוב בכלל להגיד בית הרפואה ולא בית חולים, כמו שכולם אומרים, איך שזה כתוב.
ואת הרפואה כדי שלא יהיה פתיחת פה לשטן, שיגיד חולים, אתה קראת לו חולים, יהיה חולה. לא, תגיד בית רפואה, שימשך מזה רפואה. מספר הרב חזון עובדיה שהוא היה משרת בקודש בתור רב ראשי בתל אביב, אז הוא היה מבקר בבתי חולים, זה היה בערב כיפור, אז שהודיעו לו על מספר חולים שהם לא מוכנים לאכול בצום, כי מה זה כיפור אצלם זה דבר שהוא דאורייתא ויש בזה כרת. אז הוא בעצמו הלך ודיבר עם הרבה מאוד חולים והצליח להשפיע על הרבה מהם שיפסיקו את מלטענות ויוכלו כציווי הרופאים, כי זה בכלל לבקש על הרחמים, זה לראות מה הם צריכים. הרב מאירי כותב בחיבור התשובה שמי שמתחסד, כן, ומביא עצמו לספק סכנה בכלל שופך דמים, ואסור לה, וגם החבל לבד לבבות בשער הביטחון אומר שאסור לחול לסמוך על הנס הרב לשמוע לדבר הרופאים. אולי הוא לא ראוי שתעשה לו נס, ודאי שצריך לזה. גם רבי יהודה עייש בשבט יהודה, סימן של ל"ו, כתב גם כן שהחולה חייב לשמוע על הרופאים, מומחים כל מה שאומרים לו, וזה צריך פעם עידוד של המבקר שהוא רואה את הדבר הזה. גם אומר הרב שאפילו איש יכול ללכת לבקר אישה, ואישה יכולה לבקר איש, כמובן רק שלא יהיו בייחוד, ורק כמובן שהאישה תהיה בצניעות, אבל זה נשאל בזה כבר באברהם פלאג'י, ביען אברהם, שגם היא יחווית במצוות כיבוד אב ואם האישה. לא הרי אמרו בנדרים מ' שמי שמבקר חולה, אז הוא זוכה למה שנאמר, השם ישמעו וחייהו ואושר בארץ. ואושר בארץ, מה גברים הם צריכים חיים ואנשים לא? אז לכן אפשר, וכך גם כתב את זה ערוך השולחן, הרב אפשטיין, שאיש מבקר את אישה חולה, וגם יותר מזה אפילו מוכר מדברי השח, ובסימן קטן ט' שמותר גם מותר לשרת אותה, זאת אומרת אם היא צריכה לקום, האישה חולה, הלך לבקר, איזו אישה חולה, ועכשיו היא לא יכולה לקום מהמיטה, מותר להרים אותה, כן? או לסייע לה. דווקא בבעל, אז אסרו, כן? כשהאישה חולה. אבל באחר, התירו. וגם באוצר החיים מעיד, שהרב רבי יצחק מארטן סיפר על אביו הגאון, אב בדין צנגר, היה מבקר את החולים, גם את הנשים, כשהן נוהגות בצניעות. אז זה דבר שצריך לעשות את זה. גם את זה כתב את זה הרב אוירבך, מביא את זה בשמו, נשמת אברהם. עכשיו, אם יש אדם שהוא בריב עם חברו, אז יכול לבקר את שמע שזה שהוא שונא אותו, שמע שהוא חולה, רשאי ללכת לבקר אותו ולבקש עליו רחמים. ולא אומרים שהנה הוא רואה שמח לידו. בניחום אבלים לא ילך, שיגידו שהוא שמח לידו. אבל ביקור חולים, כן, אז ילך. זה שונה, זה ככה מוכר מדבר הגמרא בנדרים מ'. ומי שלא יכול בפועל להגיע, לקיים מצוות ביקור חולים בעצמו, אז אפשר, בפרט אם הוא עסוק בתלמודו, ואם זה בעיר אחרת, אז ישתדל לפחות לקיים את זה בטלפון. שאולי, במקרים כאלה, אנחנו סוברים על הפוסקים שאומרים שיוצא בזה ידי חובה. מהיותו ואל תקרא רע, כן? גם שאמרו במציאה למד, שאשר ילכו, דרשו זה ביקור חולים, שצריך ללכת, כן? אבל כתבו האחרונים, ואת זה יגות משה, ועוד שהעניין הזה של הביקור, חוץ מהטעמים שראינו, שהוא מסייע בפועל סיוע של ממש, זה גם עידוד, גם הוא נוטה לאחד אישים מחוליו, כן? אז יש בזה גם עידוד לחולה, מעודד את רוחו, אז כשהוא מתקשר, אז גם יש בזה עידוד, ואפילו אם הוא לא יכול לדבר, אז מבקש שימסרו לו, שהוא שאל עליו, כי זה נותן לו חיות.
היה פעם מעשה רבי אברהם ניצוחוצ'וב, אביו של השם שמואל, היה שלח את בנו השם שמואל לבקר את האדמו"ר מאלכסנדר, כשהוא שמע שהוא חולה. אז הגיע אליו השם שמואל ואמר לו, באתי בשליחות אבי לבקש עליך רחמים ולבקר אותך. אמר לו רבי מאלכסנדר, אבל הקדוש ברוך הוא בעצמו בא לבקר את אברהם, מה הוא שולח אותך? הוא היה בעצמו צריך לבוא. אחר כך אמר, כן, אבל אני יודע שאביך בעצמו חולה והוא זקן ותשוש מאוד ואי אפשר לו, אז לפחות הוא שלח את הבן. וזה ודאי גם כן כלפי העניין של מה שאדם לא יכול לעשות בפועל בעצמו, יעשה במה שהוא יכול. דיינו בטלפון, שזה נמצאות כתב גם בספר רץ כצבי, שרבי יצחק קוטנר בפחד יצחק, שיוצא בזה ידי חובה, אם כי איש מנחת אשר הוא לא קיבל את הדבר הזה, אבל כשאין ברירה זה מה שאפשר לעשות, סומכים על זה. עוד כמה אחרונים שציינו אותם פה הרב, שנוקטים את זה להלכה. עכשיו, ודאי שאדם שהוא גדול, תלמיד חכם, שיכול לבקר את החולה, הוא צריך גם הוא בעצמו להשתדל, ויש בזה אדרבה, יכול לסייע עוד יותר לחולה כשרואים שאחרים דואגים לו ואנשים גדולים דואגים לו. אפילו רבי עקיבא איגר מספרים עליו שהוא היה שימש בפוזנר, תמיד היה מבקש שיביאו לו את רשימת כל החולים, הוא בעצמו היה הולך לבקר והיה דואג לכל מה שצריך. וגם סיפר הרבי מקלויזנבורג, פעם הוא ביקר בפוזנה והוא ראה בית גדול ואמר, ושם כתוב עליו, זה בית רפואה שהקים אותו רבי עקיבא איגר, כן, שמה, זאת אומרת שהוא דאג אפילו להקים בית רפואה ותואר בכל גופו. כשרואים שאדם גדול שעושה את זה, אז ודאי שזה משפיע. אין על החולים, אין על הרופאים, זה משנה את כל המצב הכללי. יש בעבודה בנתן פרק מ"א, היה רבי שמעון בן יוחאי פעם ביקר איזה חולה אחד, וראה שהיה איזה חולה מעיים שהם מבעט בייסורים, אמר דברים של גידופים, אמר לו, רבי שמעון, ריקה, טיפש, תבקש רחמים על עצמך, ואתה מדבר בגידופים? אז הוא בכלל מסובב החולה הזה, אז אמר לו שהקדוש ברוך הוא יסיר את החולה מעליו ויעביר אותו עליך, זה מה שהוא ביקש, כאילו רבי שמעון ברוך. אז אמר רבי שמעון, יפה עשה לי, כאילו קיבל את הכללה שלו שעשה לי ככה, עד שהנחתי דברי תורה ועסקתי בדברים בטלים. הוא קרא לזה לביקור כזה, דברים בטלים. כי אם מדבר לאחד שהוא, כמו שכתוב במשלי כ"ג, באוזני כסיל, אתה תדבר כי אבוז יסלח מלכה, כן? או אל תוכח לעץ פן ישנאך, אם אתה רואה דבר כזה שאתה לא יכול לדבר איתו, אז הנה חינמי זה דברים בטלים. אבל סתם, ודאי שיש מצווה שהגדולים יבקרו את החולים, אם כן הוא חולים מעיים, או שהוא בוש, או שגם יש במחלה מדבקת, הרב כותב שלא נכנסים לחולה, אלא רק בבית החיצון, ומעבירים לו את המסר שנמצאים פה בקש רחמים, אפילו רק שבאים, זה כבר דבר חשוב מאוד, שיבואו אפילו לעמוד בחדר חיצון, זה משנה את תמונת מצב של החולה, זה יכול מאוד לעזור. יש כאלה שלא חששו, בפרט בזמננו שהיום יש תחלוקים ויש כל מיני דברים של היגיינה, יש שלא חששו, ומספרים על בריה לוין שהיה מבקר בבית חולים של מצורעים, ועוד הרי כתוב רבי יהושע בן לוי בגמרא בכתובות, אפילו בעלי רעתן שזה מחלה ודאי מדבקת, הוא אמר ילד אהבים ויעלתכם, לא פחד ולא חשש, אבל בסתם אז כן חוששים. עכשיו לגבי התהילים שמבקשים רחמים על החולה, אז כשאין ברירה, כשזה החולי שמכביד, מעיקר הדין מותר לקרוא תהילים גם קודם חצות. גם שאנחנו משתדלים שלא לומר תהילים בכל מקרא לפני חצות, מהלילה, תחילת הלילה, לפני שכתוב רבנו הרי בשער המצוות, שפרשת ואת חנן,
הוא אומר שיש בזה, הלילה זה בחינת עשייה, וזה הכל דינים, והמקרא זה עשייה, ואין לעורר את הדינים בלילה. חוץ מליל שישי, שהוא כבר נכנס להערת השבת, אז מתעוררים הרחמים, אז אפשר. זה רק הטעם שקוראים של 26 פסוקים. אפשר לילות? לא. אבל בשביל החולה, אז כן, מבקשים רחמים אפילו בתהילים, לא ביג מידות, לא דברים כאלה של יג מידות ולא אומרים סליחות, עד אבל יכולים להפך את הצנעות, לקלקל, אבל באמירת בקשת רחמים של תהילים, כן. החידה, ביוסף אומץ, בהתחלה כתב שלא, לא לזה, לא לומר תהילים, אפילו אחר חצות, עד שיעיר היום, וכך גם דעת הרשע שהיה בדבר, אבל בסוף חזר בו החידה, כן, וכתב שוודאי שאחר חצות אפשר לקרוא תהילים לצורך עולה, ואם אי אפשר גם כי החולי מכביד גם לפני חצות, או אם אדם רואה שאשתו קוראת ללדת והוא בכלל לא מרוכז, אז ודאי שאפילו בתחילת הלילה יבקש רחמים עליה גם כן בעניין של אמירת התהילים הללו. החידה הביא סדר בספר תהילות של תהילים שהוא חולה לקבץ את 10 אנשים שאומרו את הפסוקי תהילים של אלפא ביתא שמופיעים בפרק ק"ט, השם של החולה בן אמו, כן, ואחר כך הביא גם את האותיות ק"ר עין, אחר כך סף סין ת' נון, גם כן יש נוהגים להוסיף אותם ולבקש ברחמים. יש כאלה שהתנגדו לזה, אמרו שיקרא כסדר, ככותב בספר דבק טוב בשם משנה שכיר, אבל למעשה אנחנו נוהגים כמו דברי החידה, קוראים בצורה כזאת על החולה. גם יש תפילה כשאם מכביד עליו מאוד החולי, אז זה נקרא תפילת מצלעין, זה שעושים שינוי שם לחולה, מביאים 10 אנשים, כך כתבו הגאונים, שבקיא בהם רוחש ספר תורה, ואומרים את הנוסח של התפילה, מבקשים רחמים, או אלה מלך שם הכיסא הרחבים, יג מידות, 3 פעמים, אל כמוך 3 פעמים, ומוסיפים לו שם, לא משנים את השם, לא עוקרים, כי זה סכנה, השם זה החיות של האדם, כך כותב רבנו הארי, שזה שההורים קראו שם, זה לא באקראי, זה לפי שורש הנשמה, אז אפשר רק להוסיף שם, ואם רואים שבאמת יחזיק השם תפס, אבל אם נפטר ולא תפס השם החדש שהוסיפו חודש, אז כבר לא מזכירים אותו בשם החדש, אלא רק בשם הקודם. מותר לעשות את זה לחולה שבו סכנה אפילו בשבת, כן? על פי מה שמבואר, עושים הרש פחץ היפיוד, שזועקים תכנים אף בשבת. וגם צריך לדעת, מה שהזכרנו בגמרא בבתר קט"ז, מי שיש לו חולה בתוך ביתו, ילך אצל החכם מבקש עליו רחמים, שנאמר חמת מלך מלאכי מוות, ואיש החכם יכפרנה, כן? אז בפרט שאם הוא, אז אמרנו שכסף אומר שזה תופס ישיבה, בתור שיש לו זכות תורה, אז זה יתגן בעדו. ושמה, ואמרו גם בגמרא בברכות י"ב, מי שיש לו חולה, מי שיודע על אדם צריך שחלה עצמו על חברו, ואם הוא תמיד חכם צריך שחלה עצמו עליו, אז שם זה מאמרה של רבא. אז רבי חיים קניבסקי הסביר מה זה חלה עצמו עליו, ואדם יודע שיש איזה תמיד חכם שחולה, שיהיה מוכן לומר שיקבל, שהחולי יעבור עליו, עד כדי כך שהוא מוכן לסבול. זה עניין של חולי, ככה סיפרו על החפץ חיים, שהוא היה, פעם הגיע הרב כהנמן, עבר ברדין, היה צריך לגבות כספים, ואמר שילך לרב, ולא הכיר אותו, את החפץ חיים כל כך. ואז פתאום הוא הגיע והוא שומע צעקות, מה זה צעקות נוראות? מה זה צעקות האלה? זה של הרב, איפה הוא נמצא? בעל יד גג, למה הוא צועק? אז אמרו לו, שהודיעו לרב שזו האישה אחת שמקשה לילד, אז הוא צועק ומבקש על הרחמים. אז הוא אמר, אם זה הרב, אני נשאר פה. ואז הוא נדבק בחפץ חיים, שהיה מבקש מאוד. היו הרבה גדולי ישראל שהיו
מאוד מאוד טרחו בדבר הזה, שהיה אפילו השדה חמד הולך לבקר עבריינים. אמרו לו, מה אתה הולך לזה? ואני הולך לקבל פני שכינה. השם יסעדנו על ארץ דווי, זה גם אצל כאלה. גם מספרים על רבי ישראל מסלנט פעם, כשהוא היה חולה, נסע לגרמניה, אז התלווה עליו איזה אחד משמש שהיה אמור לעזור לו, אבל הוא קצת נעשה חולה, אז התהפך רבי ישראל מסלנט והוא טיפל בו במשמש שלו, אז הוא התבייש, אמר, אני באתי לטפל בך, הוא כל כולו היה נתון עליו. שככה גדולי ישראל תמיד היו באמת טורחים בזה מאוד מאוד בכל מה ששייך להתפלל על החולה, ואפילו על גויים מותר גם לבקש עליהם רחמים אם חולים, מפני דרכי שלום, וגם אפילו עד כדי כך שהוא אומר שגם נוצרים, אם אדם יש איזה חולה שמבקש רחמים על אבא שלו, איזה גר שאבא שלו נוצרי או כל שכן ישמעאלי, מותר לבקש עליו רחמים, מפני שיש מחלוקת האם הם מוזרים על השיתוף, אם בן נוח מוזר על השיתוף, בכל מקום לעניין זה לבקש רחמים, אז זה ודאי זה. אז זה העניין שלמדנו כאן, שבוודאי שצריך אדם לשתף עצמו עם הציבור, צריך לשתף עצמו פרט שיודע שהם יש חולים, שבקש עליהם רחמים, ברצון שנזכה, שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל כל עמך בית ישראל, ובעזרת השם ישועה גדולה שנזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן.